אחת הסיומות היותר מטורפות בכדורגל העולמי שנראו בשנים האחרונות התרחשה בין טיגרס לאליאנצה בשמינית גמר הקונסקאף, שזה גביע ליגת האלופות של מרכז אמריקה, צפון אמריקה והקריבים. כבר בדקה השמינית טיגרס עולה ליתרון 1-0 אחרי שהפסידה 2-1 בחוץ לאליאנצה. הכל נראה מבטיח, במיוחד בדקה 17 כשמכפילים את התוצאה בשער מאוד מאוד דומה לשער הראשון, וזה 2-0 מוקדם, הם ביתרון שני שערים. ועכשיו אליאנזה היא זאת שצריכה לצאת ולתקוף כי היא חייבת לכבוש, אבל חטיפת כדור בדקה 21 מובילה בסופו של דבר להכשלה גבולית ברחבה, וזה פנדל שמעלה בסופו של דבר את טיגריס אחרי 22 דקות ליתרון 3-0 ביתי, פתיחה חלומית לקבוצה ממקסיקו. אבל בדקה 32 משום מקום אליאנזה חוזרת למשחק אחרי חור גדול בהגנה שנרדמת של טיגרס, וכרגע היא צריכה רק עוד שער אחד, שער חוץ אחד בשביל להתעלות עליה ולעלות לשלב הבא, וזה מגיע בדקה ה-41 אחרי ערבוביה ברחבה, אחרי קרן, אליאנזה חוזרת ליתרון ועולה ל-3-2. מכאן ואילך טיגרס שלטה לאורך כל המשחק והחמיצה כמות הזדמנויות מסחררת, הזדמנויות אדירות מתוך הרחבה, אחד על אחד מול השוער, מכל מצב על המגרש, נגיחות, ביתות, בעטה סך הכל 27 פעמים לכיוון השער, 8 פעמים לכיוון המסגרת, לעומת 7 ביתות של אליאנזה לכיוון השער ורק 2 למסגרת. זה אומר שכל ביתה שלחה למסגרת של טיגרס נכנסה פנימה. מחצית שלמה ומתסכלת של טיגרס עד שהגיע בדקה ה-94 המצב הבא, כדור חופשי שהכריח את כולם לעלות למעלה, כולל השוער, ומכאן אני כבר אתן לשדר המקסיקני לעשות את העבודה. טירוף בייסדון במקסיקו, נחואל גוזמן, שוער נבחרת ארגנטינה לשעבר, שמשחק בטיגרס מ-2014, נוגח את שער הניצחון שמעלה את טיגרס לחצי גמר ליגת האלופות של אמריקה. עוד בבת קצר על איך זה היה נראה מתוך המגרש, וחברים, אל תשכחו, לפני שאתם עוזבים, לתת לייק לי, לגוזמן, לספורט באיכות גבוהה, ולהירשם לערוץ. תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.